האהבה והעידוד שאתם נתתם להם. בעיקר אני רוצה להודות לאבינו ואלוהינו מקרב לב עבור דרכיו ופועלו בחייהם של עד ודנה. הישועה וההשקעה שלו, אין ספק שבלעדי פועלו היו עומדים לפנינו שני אנשים שונים לחלוטין. עד ודנה, איך הגענו למעמד הזה? איך דבר כזה קורה? אני פשוט בהלם. זה מעבר לדמיון היצירתי האנושי שלנו. כתוב בישעיהו נ"ה 8, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיכם, דרכי נאום אדוני. אין ספק שזה מעבר לדמיון שלנו. המפגש הראשון שלנו עם עד, המשפחה שלי, זה היה בסן דייגו ב-2007. עד אסף אותנו, כל המשפחה מהשדה תעופה, ולקח אותנו לביתו, שם אירח אותנו במשך מספר שבועות, ואפילו סיפק לנו מכונית לאורך כל התקופה. עד במיוחד הרשים אותנו באופן שהוא היה כל כך מסודר ומסופק. מבחינתנו עד היה בראש רשימת הרווקים המסופקים שהכרנו. אז אולי אתם יכולים להבין את ההלם שהרגשתי כשהתקשר עד בבוקר אחד ואמר שהוא פגש מישהי מיוחדת. כמעט נפלתי. זה חובה עלינו לחזור לפרק הראשון של בראשית א' 27. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. אנו ברואים בצלמו. מה הכוונה? בין היתר אני מאמין שהכוונה היא שמובנית בתוכנו היכולת והצורך לאהוב. המרכיב העיקרי בלהיות ברואים בצלמו הוא היכולת והצורך לאהוב שבא ישירות מהבורא. אהבה הוא חלק עיקרי, הכרחי באינטימיות. בראשונה ליוחנן כתוב, מי שאינו אוהב אינו יודע את אלוהים, שכן האלוהים הוא אהבה. אלוהים ברא אותנו לאהוב, לקבל ולתת אהבה. אלוהים הוא מקור האהבה, הוא אהבה. אין בנו בעצמנו את היכולת לייצר אהבה עם כל הרצון הטוב. מקור האהבה הוא אלוהים. אז הנה אנחנו מתחתנים, ויש לנו צורך וציפייה לאהבה, ולא רק אהבה, אהבה ללא תנאי. לא אהבה בגלל היופי, או אולי ההשכלה, או הניסיון, או הממון הרב, לא שיש לעד ממון. אהבה ללא תנאי לאחרים מתוך עצמנו, אנו פשוט לא יכולים לייצר, עם כל הרצון הטוב. אהבה כזאת אנו שואבים ממקור גדול מאיתנו. אנחנו רק מעבירים אותו הלאה. ישוע נותן דוגמה לתלמידיו איך להיות צינורות של אהבת אלוהים. ישנו רק דרך אחת כדי להיות צינור יעיל להעברת אהבה ללא תנאי. עלינו להפנים ולקבל, להאמין שאלוהים ברא אותי, אוהב אותי, ללא תנאי, ויש לו מטרה לחיים שלי. בשורה התחתונה, הקשר האישי שלכם עם אלוהים, האהבה והאינטימיות שלכם עם אלוהים, הכרחית לאהבה ולאינטימיות אמיתית שתחזיק אתכם לאורך חייכם. ישוע אמר, כי כה אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו יחידו למען לא יאבד כל המאמין בו, אלא ינחל חיי עולם. אהבת אלוהים זמינה לכל אדם לקבל חינם בחסד את אהבתו ולהזרים את אהבתו לאחרים. אני אוהב אותך, דנה איצקוביץ', מאוד מאוד. אני רוצה תגשימי את כל נעמה שאלוהים יעד בשבילך. אני אוהב אותך, כפי שהמשיח אוהב את הקהילה. יחד נבנה את ביתנו כך שכולם
יוכלו לראות בנו את מלכות האלוהים ברוך הקודש. אני אדבק בך ואוהב אותך בעת מחלה או בריאות, זמנים טובים או קשים כל יומי חיי. הרי את מקדשת לי בטבעת זו בשם ישוע המשיח. אמן. אדוארד יוחנן דיקנסון, אני אוהבת אותך. ובכוח רוח הקודש אני רוצה לאהוב אותך, לכבד אותך, להיות נאמנה לך בכל ימי חיינו. ובכל דבר שנעשה, הן בעומר, הן במעשה. לתת כבוד לאדון ישוע ולהודות לאלוהים אבינו. יש כמה חבר'ה שרוצים לברך אתכם עם 7 ברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. העולם יוצר האדם. סוף בסיס ותגל הכרה בקיבוץ ברנע לתוכה ובשמחה. ברוך אתה אדוני משמח לציון נערה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים עם משתה נגילתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. אדוני אלוהינו, אנחנו מברכים את שמך הקדוש. אנחנו מודים לך בני שבשמיים על הזכות, השמחה, הברכה, להיות שותפים בטקס הכלולות של עד ודנה. אנחנו מברכים אותך ומודים לך על השגחתך העליונה שהפגישה אותם. דמיים שביחד כקהל בנוכחותך אנחנו יכולים להפקיד אותם ביחד בידיך הנאמנות, שאתה תהיה עמם יומם ולילה, שאתה אכן תברך אותם ותסייע אותם בבניית ביתם בישראל ובקהילת המשיח, שהם יהיו לברכה לשתי המשפחות המאוחדות היום, שהם יהיו לברכה לכל בית ישראל, שהם יהיו ברכה למאמינים במשיח, והם יהיו גם ברכה לאלה שטרם מכירים אותך. אנחנו מהללים אותך בשם ישוע המשיח אדוננו. אמן. You may kiss the bride. מצלמות מוכנות? אז זה if you mean it. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני, לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אמן. בבקשה.